באמת כתוב שאנחנו נדבר על האירוע של נדבר על האירוע של אילת.
בתמונת הבטיחות בהתייחסות לתאונות האלה. זה אפילו די
בסופו של דבר מה שקרה באילת זה תהליך
172 ועדיין הליכה סביב תרגיל שכל אחד מהטייסים כל אחד מאיתנו מאוד מאוד טובה במהלך קורס הטייס במהלך הגרף שמוצג פה זה גרף שכולנו רואים אותו בכל שאפשר
אגודת התעופה, יש לנו כנס בטיחות שנתי, בטיחות של האגודה מאוד מאוד פעיל, ערבי ההשערה לפני שבועיים היה לנו
כל האירועים הבוננזה בחיפה ועד מקדוניה
אחד לשני ולא להפריע ולשפר חוזר עכשיו בחמש דקות שנותרו אני חוזר לשאלה ששאלנו קודם אז למה כמות האירועים והתאונות הולכות ואנחנו סבורים שיש פה מגמה. אז התשובה שלנו היא לא תשים
לאפשרויות לטוס ולהתאמן מצומצמות ובצטמצמות. כי מה שקורה
קורה בסופו של דבר כשטייסים טייסים פחות מי שנפגע ראשון מילה אחת, כיוון
איפה נמצאת ישראל במפת לא